כאילו נגיד כלפי חוץ אתה כאילו רואה את הזה, הוא כאילו מנסה לצאת ולא מצליח. עכשיו אתה בתוך חלל פנוי, כאילו בתוך מקום שאתה מוגבל, שאתה לא יכול להבין דבר מפוחו, אבל כשאתה מנסה בכל זאת, אתה אומר אני בכל זאת אבין, אתה בעצם כאילו בועט בגבול, אתה כאילו בשכל שלך, יש כאילו חומה, יש כאילו זה השכל, יש חומה, שאומר לך עד כאן תבין. מכאן ולך לא תצליח, אבל אתה כאילו בועט, לא אני אבין, אני אבין. אתה כאילו נותן בעיטות, מכות. מה קורה? ואז מה קורה? אתה כאילו, מה כתוב? ואז, ונעשים החלים לאור אין סוף. מה זאת אומרת ונעשים החלים לאור אין סוף? כוונה כשאתה נותן מכות לחומה שמפרידה בינך לבין החוץ לשכל, בעצם נוצר כאלה שקעים, כן. שדרכם אתה כאילו, אתה מצד אחד אתה עדיין בשכל, אבל מצד שני אתה כאילו כבר באזור שלהם, נגיד אם נגיד זה השכל. כמו בנום שאתה עושה ככה, כאילו עם היד. בדיוק, אתה כאילו כבר נמצא מחוץ לחדר, אבל אתה עדיין בחדר. אתה כאילו בתוך הבלון, אבל אתה מחוץ לחדר. משהו כזה. ורבי נחמן אומר, ודע שזה תכלית הידיעה. כי תכלית הידיעה שלא ידע. וזה בחינת והסביר בצחצחות נפשך, ואף על פי שאין יכולת ביד השכל להשיג אותם, הוא כותב אף על פי כן אפשר, ואז הוא כותב פה, תראו עוד משהו זה, הוא כותב עוד דבר. הוא מעכב את המוחין לבל יערסו, יש פה מושג שרבי נחמן אומר, רק לא, על ידי זה מבטשין ומקים המוחין בבחינת המחיצה של משפע מסדר. מה זאת אומרת? יש, מה זה נקרא מבטשין? מבטשין הכוונה בועטים. הוא כאילו אומר, תחשוב שיש קיר שאתה בועט בו. כאילו עם השכל שלך שאתה מנסה להבין, אתה כאילו בועט במחסום. כאילו יש לך מחסום שאומר לא תבין, אתה כאילו בועט בו, בועט בו, אני כן אבין, אני כן אבין. אבל אתה כאילו הגעת למחסום האמיתי. כי היום שאתה מנסה להבין, אתה עוד לא במחסום האמיתי, עוד, יש לך עוד לאיפה להתקדם. אבל יש מקום שעכשיו הגעת לחומה הסופית, זהו, יצא אתה לא עובר, עד כאן וזהו. ועכשיו אתה ראש בראש, נכנס, ואין אפשרות. אתה אומר, אני אבין בכל זאת. תבין? אז הוא אומר, על ידי שאתה בועט במחיצה, על ידי זה נעשה החלים, שהם מבחינת כלים והחלות ברוחניות להשיג על ידם את האור אין סוף. למה? ומה כתוב פה? שאם לא היה את המחיצה הזאת, עכשיו, למה יש את המחיצה הזאת? כי אם לא היה את המעכב, ולא היה מי שיעכב את המוחין, היו מתבטלים המוחין לגמרי, כי היה האדם מתבטל במציאות. אם לא היה לבן אדם גבול שממנו והלך הוא לא יכול להבין, אז הוא לא היה קיים. כאילו, אם השכל שלך היה על אין סוף, על עוצמה אינסופית, לא היית קיים. כי אתה תמיד היית מחובר לאחד, ואז אתה לא יודע שאתה קיים. לא, לא, תזכור. אם השכל שלך לא היה מוגבל, לא היית קיים. שמי אמר שזה טוב או רע, אולי עוד יותר טוב. נו, זה כמו שאתה 100% גם דבר, אתה נעלם, נמחק. כן. בכל מקרה... קשה להבין. אני מסביר את זה, אה? לא, אני רוצה... תמשיך, רגע, אבל מה הוא? אני מסביר את זה עוד, אני מסביר. הוא אומר כזה דבר. בשכל שלך, במנגנון פה, בשכל, בתודעה, יש לך גבול שיותר ממנו אתה לא יכול להבין. נכון. עכשיו, בזכות זה שאתה לא יכול להבין, בזכות זה אתה יכול לחשוב שאתה קיים. בזכות זה אתה מסוגל להבדיל בך לבינו. מסכים. עכשיו, יש לזה גם את החיסרון, שבזכות זה, בגלל זה, עכשיו אתה מבדיל בך לבינו. אתה יודע, זה חבר פיפיות כזה, אתה גם יכול להבדיל, שאתה גם יכול להגיד, וואלה, אני קיים. מצד שני, אתה גם יכול להגיד, כן, אבל אני לא מישהו אחר, אז אני חיסרון. עכשיו, כשהמוח שלך, כשהמחשבה שלך, כשהחלק שבתוך החלום, החלק של הנפרדות, החלק של השכל, מתעקש לחקור עוד יותר עמוק, עוד יותר עמוק. עכשיו, כשאתה כבר בקצה, כי ילד קטן נגיד שלומד לוח הכפל, הוא גם קשה לו. כן. אבל הוא עדיין יכול להבין, למרות שקשה לו, אבל הוא עדיין עוד לא הגיע לגבול, ללימית. כן. אבל כשאתה נמצא על הלימית. אתה נמצא בקיר שמפה אתה כבר לא עובר. כן, עד כאן. כאילו אין אפשרות. עד שאתה נמצא כמו נגיד מהירות האור, אתה לא יכול לעבור. אם תעבור, אתה מתבטל. זו באנלוגיה, אם תנסה לעבור את מהירות האור, התבטלת, נניח. כן. כשאתה עכשיו נמצא בדיוק על התפר, ואתה כאילו שואף לאינסוף. אתה אומר, לא, אני בכל זאת אנסה, בכל זאת אנסה. זה בעצם גורם לשכל שפה להתהפך. כי אתה בעצם מצליח לחבר את מה שיש בחוץ עליך, את האלוהים, אליך. אתה כאילו, הבנת את הרעיון, כאילו אתה יוזר את הכוח שלך. וזה הארץ ישראל. זה הארץ ישראל. שאתה מבין בשכל
את מה שיש מחוץ לשכל. זה הארץ ישראל. שאז יש לך את שני, יש לך את השלמות בשכל. ואז זה טוב מאוד. ואז אתה אומר, וואלה, עכשיו תודה רבה שיש לי את הכתר, יש לי את הגבול. כי בזכות זה אני יכול בצורה מוגדרת לדעת שהכל מושלם. למרות שזה לא יכול להיות. בצורה מוגדרת אתה יודע זה מושלם. אם אתה יודע את זה בצורה מוגדרת, אז זה לא מושלם. אבל עכשיו, אבל כשיש לך שכל, נדפקת. אתה יודע שהחיים לא מושלמים. בזכות, בגלל שיש לך שכל, אתה יודע שהעולם לא מושלם. אבל אם אתה מסתכל עד הסוף שלו, אז עכשיו אתה כאילו בשכל, אתה רואה את מה שיש מעבר לשכל. אז אתה אומר, וואלה, עכשיו איזה טוב זה שיש שכל. עכשיו, ולמה יש לך כל הזמן התחדשות? כי אתה אף, כי אם היה, אם לא היה את המחיצה הזאת, היית צ'ק עובר לשם, לא היית יודע בכלל שאתה קיים. אבל בזכות זה שיש את המחיצה הזאת, בזכות זה עכשיו כל פעם אתה לא יכול להבין, ולכן כל פעם יש לך התחדשות. זה כמו מופע קסמים. אם היית מבין את הקסם, איך עושים אותו, זה לא היה מרגש אותך. אם לא היית מבין מה עשו בקסם, גם זה לא היה מרגש אותך. אם הקוסם עושה קסם, לא הבנת מה הוא עשה, אתה אומר, מה הוא עשה? עכשיו, אם אתה מבין מה הוא עשה, אתה אומר, לא, אבל אני יודע בדיוק מה הוא עשה. אתה אומר, זה גם לא קסם, נכון? אבל מתי זה מלהיב אותך? כשאתה מבין מה הוא עשה, ואתה לא מבין איך הוא עשה. וכשאתה מבין שזה אחד, ואין לך מושג איך זה אחד, אז אתה מתלהב. וזה לנצח, כי אתה אף פעם לא יכול להבין איך זה, אתה יכול להבין שזה אחד, אבל אתה אף פעם לא יכול ב-100% להבין איך זה. תחזור על הקטע של כאילו של הקוסם. אני אסביר את זה. אני אסביר את זה פעם. מהצד, ואני אקדים, מהצד שאתה באין שכל, אתה לא צריך להתלהב מהקוסם. אתה לא מבין את הקוסם, לא מבין. זאת אומרת שאם אתה כל כולך מפליג רחוק לתוך האחד, אתה פטור, נגמר. אבל איך זה יכול להיות? אני לא מבין את זה. בואי, בוא נדבר על מופע קסמים. מופע קסמים. עכשיו במופע קסמים, אם עושים קסם שאתה לא מבין מה עשו, אתה יכול להתלהב? מה? אתה לא יודע מה הוא עשה, לא, אתה אומר, לא הבנתי מה הקסם. מה הקסם? לא הבנתי. עכשיו, אם עשו קסם, ואתה יודע איך הוא עשה. אתה אומר, מה, אני יודע, הנה פה הוא שם את החוט מאחורה. כאילו, מה? עשיתי את הירנה מהשרנו, הוא שם בזה. כן, אתה אומר, מה, לא ראית שהוא עשיתי את הירנה, כאילו, איזה קסם זה. הנה, הייתה פה, הוא הביא אותה משם. אבל מתי אתה מתלהב? שאתה אומר, הבנתי מה הוא עשה, אבל אין לי מושג איך. וואלה, תראה איזה קטע. גם הבנתי מה הוא עשה, למה אני לא יודע איך. יש לך את הריגוש, את ההתלהבות, למה ילד קטן מתלהב? הוא כאילו אומר, תראה איזה קסם, תראה איך זה זז, איך זה זה. קסם. נכון? אתה אומר, איך הוא עשה את זה? ממה בן אדם מבוגר מתלהב? נגיד שהם נגיד מקבל רכב, אז הוא מתלהב, נגיד חלש. תראה איך הוא נוסע, איך זה, כאילו יש לו את ה... אבל אם הוא עובד בזה, הוא אומר, עזוב, זה אנחנו כל היום עושים כזה, זה לא מרגש אותי, אתה מבין? מה אני בא להגיד? שמה שאתה יודע היום על התמונה, אין בזה שום דבר שאתה לא מבין. אתה כאילו מבין, אתה מבין את הקסם, ואתה גם מבין איך עשו אותו, וזה כבר לא מעניין אותך. אתה אומר, אני מבין שזה תמונה. מבין מה זה, וזה כבר לא מעניין. אבל אם אתה תחקור עד הסוף, אתה תגיע לנקודה שאתה גם תבין מה זה תמונה, ואתה גם לא תבין מה זה תמונה, בו זמנית. אין לך את שני הצדדים. עכשיו, מהצד שאתה כל כולך מפליג ללא יודע, אין מה לדבר. אבל מהצד שאתה חוזר לשכל, אז יש לך את שני הצדדים, שאתה גם כאילו מבין שזה אחד, כי אתה כאילו, מה זאת אומרת? כאילו הייתי, תחשוב, אני שזה, נגיד, נגיד שזה חתיכת נייר, יש לך פה שקע פתאום. נגיד שזה הגבול, יש לך שקע. זאת אומרת, אני גם, עכשיו, כשאתה פה, אז אתה גם נמצא עדיין בתוך השכל, אבל אתה גם בצד שני נמצא מחוץ לשכל, כי זה הגבול של השכל, אתה כבר נמצא בשקע. עכשיו, אז אתה גם נמצא כבר מחוץ לשכל, ואתה גם נמצא בתוך השכל. עכשיו, מהצד שאתה מחוץ לשכל, אתה אומר, אני מבין שזה אחד. אבל רגע, אבל יש לי גבול, אני לא מבין שזה אחד. אני מבין שזה אחד, לא מבין שזה אחד, אתה מבין? עכשיו, בקטע שאתה מבין שזה אחד, ואתה רק שם, נגיד שאתה נתת מכה רצינית, כאילו כמעט נקרע הלימיט שלך, אפילו נגיד נקרע, נהיה חור, נכנס אוויר פנימה, בסדר? נהיה חור, יצאת החוצה כבר לחוץ, זהו, נגמר המשחק. אבל מהצד שפתאום חוזר חזרה הגבול, אז יש לך את המשחק, שאתה גם מבין שזה אחד, ואתה גם לא מבין איך זה אחד. ואז אתה תמיד מתחדש, כי יש לך את זה תמיד, בכל דבר יש לך את זה. כשאתה חושב, אתה בעצם חושב על קסם, יש לך מה, אתה רואה קסם. אתה, תקשיב, נגיד שיש מופע קסמים, ואני אומר לך, אני אתן לך את המופע קסמים ישירות לתוך המוח. עכשיו, אני מגלה לך שיש מופע קסמים 24 שעות אצלך במוח, יש מופע קסמים. 24 שעות ביממה, התודעה שלך היא נמצאת, אתה נמצא 24 שעות במופע קסמים. איפה אתה נמצא? נמצא מופע קסמים. מי המנהל? המציאות.
אני המנהל כמציאות, עשיתי לעצמי מפק סמים. עכשיו אני מתלהב, גם אני כאן... אבל אתה אומר, מה הקסם פה? אני מתלהב עכשיו... רגע, שנייה, רגע, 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 אבל הוא אומר, אבל מה הקסם פה? הנה קיר, מה איזה קסם זה שזה קיר? כי אתה לא מבין. אם היית מבין שלא יכול להיות שיש פה קיר, אם היית, כמו שאתה משוכנע שיש פה קיר, משוכנע שלא יכול להיות שיש פה קיר, הייתי אומר, בואי, אני מקבל סחרות, תראה איזה קסם. כמו שאתה משוכנע שיש קיר... אני עכשיו מתחיל לשאול את השאלה הבאה, כאילו, איך נוצר הכתר? מי יצר את הכאילו, את הכתר, את ה... אבל זאת התשובה, אבל זה בדיוק העניין. זה כשמדהים אותי בכלל, מה לא כלום, איך נוצר ההגדרה? תסתכל, זה מדהים אותך? כן. יפה, עכשיו תסתכל. עכשיו תסתכל. מה שעכשיו אתה חווה את השאלה הזאת, אתה אמור לחוות אותה כשאתה רואה קיר. אתה לא מבין שלשאול איך נוצר הכתר זה בעצם לשאול איך נוצר הקיר? כי מה זה קיר? קיר זה בעצם כתר, גבול בין הקיר ללא קיר. זאת אומרת, איך נוצר? איך מתוך אחד נהיה לי הבדל בין קיר ללא קיר? איך, איך נהיה? נו, כן. רגע, רגע, שנייה. אבל אם אתה מבין את זה, מה אתה מסביר לך עכשיו, ככל שאתה יותר משוכנע בשאלה נכונה, בשאלה גם תשובה אף פעם, אז אתה תמיד בהתלהבות. אז אתה תמיד קופץ לאין שאלה, אין תשובה. אין שאלה מהצד שזה אחד, אין תשובה מהצד... אין תשובה מהצד שזה נפרד. אני לא יודע, אני הגעתי למשהו... אתה הגעת לסוג של התלהבות. זה באמת אותו דבר, כמו שגם אני שאלתי באמת, מאיפה הכתר הזה, מאיפה הוא הגיע? זה בעצם משהו, איך נוצר הפרדה? עכשיו אתה כבר יורד, מאיפה הוא הכיר הזה, כאילו... תחשוב שעכשיו אתה נמצא לפני המפץ הגדול, אין שום דבר, פתאום יש קיר, אתה אומר, איך נוצר, מאיפה הוא הגיע? אבל אם כשאתה הולך ברחוב... אבל גם זה יהיה לי בנה לי פתאום. אה? עכשיו שהתלהבתי מזה, כי באמת כאילו, באמת קראתי, אמרתי לה שנייה, זה הכל, אין כלום. פתאום יש אותי כאילו, בתור כאילו... תקשיב, אם זה, נהיה לך בנה לי, זה אומר שאתה מחוץ לשכל, אני חייב להסביר לך. אין דבר כזה זה נהיה לי בנה לי וזה משעמם לי. אם מבחינתך זה שדבר מפוחו זה אחד זה משעמם אותך, אז אתה כבר נמצא בכלל, אז אתה כבר לא יודע שאתה קיים. אם מבחינתך, אם מבחינת התודעה שלך, אתה אומר, להבין שדבר מפוחו זה אחד, זה קטן עליי, זה כאילו, זה אפילו לא מרגש אותי. זאת אומרת, שאתה כל כך עובד, זה כל כך ברור לך, עד כדי כך שאתה אפילו לא יודע שאתה קיים. זאת אומרת, מהצד שזה משעמם, אז אין שום, גם כן אין שום שאלה. זה לא יכול להיות שזה משעמם, לא יכול להיות שמישהו יגיד, אני יודע שאני קיים, וזה משעמם אותי, כי אם אתה יודע שאתה קיים, זה אומר שאתה יודע שיש דבר מפוחו. אז אם יש דבר מפוחו, אז לא יכול להיות שזה משעמם אותך, אתה אמור להתלהב מזה עוד פעם. אני עכשיו כאילו נמצא במסתורים, שכאילו בוא כאילו אמרתי, יש כאילו את האין, כאילו בוא נראה עכשיו אני אלוהים, נכון? ופתאום אני חווה את עצמי, איך פתאום יכול להגיד את עצמי? איך כאילו... לא בוא נגיד שאני אלוהים, בוא נגיד שכל אחד, לך ללפני האלוהים. אני אחד, איך פתאום עכשיו כאילו יש משהו בכלל? איך אני יודע שאני קיים, תשאל. כן, איך פתאום יש משהו בכלל עכשיו? מסתורים! אבל זה נכון. עכשיו, אבל זה לא יכול לשעמם אותך בעיקרון. ולא משנה איך אני לא אקמת אותו, זה תמיד יהיה לי חדש, אני תמיד אני אחפש מפה ומפה.